אוקיי, אז שלום, אני מכין היום ארוחה יחסית פשוטה. דג סלמון, יש לי כאן את הטיבול. נרשום לכם איפשהו על המסך מה יש בטיבול. בגדול, אני טוחן את זה, ויש גם שיני שום, אוקיי? אוקיי? אז קדימה לעבודה, זה הדג עצמו, בוא נראה לכם. דג סלמון, טרי. אוקיי, אז עכשיו כל הדבר הטוב הזה הולך להיכנס לתנור. התנור נמצא על מצב טורבו, 220 מעלות טורבו. אוקיי, הנה, הכנסנו את זה. שיהיה לנו בהצלחה. מאוד חשוב עם דג סלמון, זה להוציא אותו בזמן מהתנור, אוקיי? יותר מדי, זה יבש, פחות מדי, זה חי, אוקיי? לא, ויש איזו מרירות מסוימת לדעתי, שהם מוצאים את זה לפני הזמן. אוקיי, אז דרך טובה לדעת, אם הדג מוכן לו, זה פשוט להוציא אותו, ככה שמתקרבים לזמן המשוער. לוקחים חתיכה קטנה, אוכלים אותה, אם צריך מחזירים בחזרה, אם לא, הרווחנו. אוקיי, אז אכלתי חתיכה קטנה מהצד הזה. בפנים יכול להיות שזה טיפ-טיפה עדיין לא 100% מבושל, לכן אני החלטתי, אני מחזיר את זה בחזרה לתנור, אבל מכבה את האש, כדי שזה ימשיך להתבשל בחום של עצמו, אבל אני מכבה את האש, זהו, מוכן 100%.